ובורא עולם אומר לעם ישראל, להכין את עצמכם למלך המשיח. בורא עולם אומר לעם ישראל, כל היהודים שחוזרים בתשובה, לא מזויפים. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אלה שחוזרים בתשובה, שנדבקים בגאולה ובמשיח, הם יהיו במעגל ראשון סביבו, מעגל ראשון סביבו, עוד מעגלים שונים, ואחר מעגל שני ושני, עוד מעגלים סביב שני. ואלה שמזלזלים, גם שיהיה להם תורה מצוות, יהיו מעגלים אחרונים.